בין מטופלים, אני ככה לוקחת לי כמה דקות להירגע. לפעמים זה יכול להיות מדיטציה קצרה, לפעמים סתם לשבת לשתות כוס קפה, לפעמים זמן איכות עם ארנון. בין היתר רציתי לשתף בתקופה הזאת שאנחנו ככה כולנו סוערים, כולנו כל הזמן עם בשורות לא נעימות, שומעים את החדשות, מבינים שהמלחמה הזאת לא עומדת להסתיים, וזה קשה לנו, זה קשה לנו בנפש שלנו, בלב שלנו. ואז בעצם אנחנו, כל דבר הוא טריגר, כל דבר הוא פיצוץ. אז קיבלתי עכשיו טלפון מאימא של מטופל שלי, ילד בכיתה ו', אנחנו בדיוק עובדים על גבולות, עצמאות, תקשורת. אתמול היה לו חוסר תקשורת עם המורה שלו, והאימא הבינה שהילד לא קיבל איזשהו מענה שהיא ציפתה לו, והתקשרה למורה והתפרצה עליה. הילד לידה. מה הוא למד מכך? שבאיזה דרך אני משיג את הפתרון? שמה, יש לי קצת קושי, אז אימא מתקשרת ומתפרצת על המורה שלי? זאת הדרך? זה מה שאני רוצה להנחיל לו בעוד שנה שהוא יצא לחטיבה? לא. אז אני אלמד את הילד שאם יש לך בעיה בבית הספר, ונניח שהמורה כרגע לא פנויה לשיחה, לא משנה מה הסיבה, היא לא פנויה כרגע לשיחה, זה בסדר. אני לא מדברת על מקרה של אלימות, באמת, תקשורת. ונניח שכרגע היא לא יכולה, זה גם בסדר. אז מה האפשרויות שלו? אז הוא יכול, אם זה משהו שסובל דיחוי, הוא יכול לחכות למחרת. אם לא, הוא יכול לכתוב לה מכתב קצר, להסביר. יש דרכים לפתרונות יצירתיים בדרך שיח, בדרך תקשורת בריאה. אם אני למדת אותו שכשאני מתפרצת אני מנסה להשיג דברים, אז לא, זאת לא הדרך הנכונה. כמובן שהאימא הבינה והתקשרה למורה והתנצלה, ובאמת הדבר הסתיים בצורה טובה. אבל באמת גם לילדים שלי האישיים אני תמיד אומרת, תנשמו רגע, תתאפסו, תחשבו איך אני יכול לפתור את זה בדרך אחרת או בזמן אחר. דחיית סיפוקים, חבר'ה, דחיית סיפוקים. אז אנחנו ההורים תמיד נהיה שם, תמיד נתווך, נעזור, נגשר, אבל צריך לתת להם את הכלים לדעת איך להתמודד נכון. איך אני הולך למורה, איך אני ניגש, איך אני פותר את זה. זה משהו חשוב. זהו, אז רציתי ככה לשתף ולתת ככה כמה נקודות למחשבה. ואני אמשיך עם המשחק אסטרטגיה ואיזון שרכשתי לקליניקה. לפני שהמטופל שלי יגיע ונשחק איתו. מעבר לעבוד על בעיות, על קשיים, אנחנו עושים את זה דרך משחק, או דרך יצירה, דרך עבודה בנגריה, דרך האכלה של החיות, דרך עבודה עם צמחים, המון גינון, המון טבע, המון ידיים עובדות. אז אני אלך להמשיך, ושיהיה יום נעים, ושיהיו רק בשורות טובות, אמן. להתראות.